שלום. היי, מה קורה? זה אורי, ואני הולכת לאפר אותו היום. היי מונשה. נכון. והלאה, מה עוד תאפרי? כלב, נשיא, אופציה שלישית, הומלס. זה מי, המציאות. אני צריכה למצוא כלב, נשיא הומלס, ולאפר אותו. ואז ניצחתי את המשחק שלך. אוקיי, אז אורי הולך היום לאירוע, האמת שגם אני אהיה שם, והוא מציג שם את הסרט המהמם שהוא עשה, את הקליפ המהמם שהוא עשה, סליחה, הוא אנימטור. ארי קבר ורון הקילל, חתיכה בלב, אולי ביוטיוב בקרוב, לא יודע מתי היה... נראה, אם יש, אני אשאיר קישור איפשהו. כן. או שכן או שלא. בכל אופן, אני מאפרת אותו לאירוע הפתיחה... לא, זה לא אירוע הפתיחה של שום דבר. השקה. אירוע השקה. יופי. זה היה הפתיח הכי טוב שעשיתי בחיים שלי. בואו נתחיל. מוג'ו, אתה תלץ לזוז בכלל משהו. לא, שישר. הוא ימחק את כל האיפור. אתה מביא את הלקוחות, לא מביא את הכסף. אין איזה משמעות. אני הולכת לרסס לך משהו על הפנים. אוקיי, תודה. נתחיל מקונסילר. אוקיי. אני שמה את זה מתחת לעיניים שלך, כדי שתראה פחות עייף. אוקיי. יש לך פה עיגולים כחולים. פחות עייף, כי לא ישנתי 16 שעות. אני לא יודעת על מה אתה מדבר. כמו מישהי. תכלס, יש לך אור ממש טוב, אני לא צריכה לשים בעוד מקומות. תסתכל למעלה, מבטיחה שזה לא ייכנס לך לעין. טוב, אני לא יכולה להבטיח הבטחות כאלה, אבל אני מבטיחה שאני אשתדל שזה לא ייכנס לך לעין. די טוב. זה זמן טוב להגיד שאני לא מאפרת מקצועית, ואני יודעת לאפר רק את עצמי, ואין לי... אני לא נושאת באחריות על שום דבר שקורה פה. תסתכל למעלה. לא, בערוץ הזה אנחנו עושים עין-עין. אוקיי. אז את עובדת לעומק ולרוחב. נכון. עם דברים מסוימים. אוקיי. צד שני. הצד שרואים במצלמה. תראו, לא רואה מה אני עושה. בגלל שיש לך את כל זה, אז אני אמנה מ... לא, אני לא אמנה. אני לא אמנה. אני שמה לך... קונטור סלש ברונזר קצת בקטנה, זה קצת נראה כמו קאקי בהתחלה, אבל אז אני אטשטש את זה. תסתכל לשם, המצלמה. אוקיי. מאפרת בדממה מוחלטת. איזה סומק אתה רוצה? סגול. סגול? כן, אני לא יודע, תעשי מה שאת חושבת שטוב. למה את שואלת אותי? לא יודעת, חשבתי שתבחר טוב יותר. אני רוצה סגול. מה אתה עושה לי, גאילו? מה אתה עושה לי, גאילו? במצלמה אולייך. מה להסתכל? אוי, שכחתי לת... שכחתי לטשטש לך את האף. אתה עדיין נראה כאילו יש לך שום קאקי. תראה. אני יכול לאפר את האף שלי בצורה שאני שמחק את הנוכחות שלו לחלוטין? שנראה כמו לורד וולדמורט. כאילו, לזווית מסוימת, בוודאות, אבל זה לא יעבוד לכל הזווית. ובכל תנאי התאורה. שים לך את ההיילייט שנמצא עליי עכשיו, של קיקו. זה גורם לך לראות לוהט. לוהט שחם לי, כאילו. לא. אתה רואה את הבחור הזה, הוא מזיע? קל עכשיו. מה קורה? איפור. לעצום עיניים, מקבעת. זה הצליל שאליו אתה מתעורר כל הרבה מבקרים. אוקיי. אני מין כזה מתאפרת בדממה, ואז מתחילה לרסס את עצמי כזה. לעצום עיניים. צללית קרם של נרבו... של, סליחה, קיקו. מעניינים שומעים את ה... סקסופוניסט המוגה מבחוץ. זה סקסופון? מה זה? כן. כן. אני מקווה שלא. שלא שומעים או שזה לא סקסופון? שלא שומעים. אני חושב שזה נראה כאילו רצחו חיה כסובה בשביל לעשות את הקייס הזה. זה? כן. כן, זה כזה בת ים מימד של יוניקורנס או משהו.
כולם יוניקורנס? מימד שהם שולטים בו פשוט. אה, חבל. קיבלתי שלכל יש קרן אחת, ואז כזה... אני עושה את הצלליות, אני לא יודעת מתי זה הפסיק לצלם, פשוט נתקענו בשיחה מרתקת על יקום יוניקורנס, שבו לכל דבר יש קרן. לעץ, למכונית, מה עוד סיימת? כיסא. סתכל למעלה. אז החלטתי לעשות לו עין מאושנת, אבל מאוד צבעונית. אנחנו הולכים על משהו ממש צבעוני? לא. אני בסדר עם זה. עשיתי מבט למצלמה, כאילו אני דמות באיזה סדרה. זה היה כזה, זה מה שהוא חושב, לא. כזה? כן. תראה, אתה עצמם עיניים? לא יודעת להיעדר אחרים. בסדר, אף אחד לא אכפת. סליחה. אני משתמשת בצלליות בודדות של מייקאפ גיק. בינתיים. מה שכיף, עם מים מאושנת, שזה לא צריך להיות מדויק. פשוט צריך להיות שם. מסתכל למעלה. אבל תפתח את העין גם. זה לא יעבר אותך. אני יודע, כביכול. מה המשורר האהוב עלייך? אני לא חושבת שיש לי. קצת שחור, תסתכל למה. פעם בתיכון חבריי פרעתי, אחותי ירדה עליי, אבל ההורים שלי אמרו לי שזה היה ממש יפה. לא זוכר לרגע מה זה היה. משהו חגיגי. בעצם? אולי 35 במאי. מה חגיגי ב-35 במאי? כאילו, זה היה יום שכזה, לכמה שנים בתיכון, בין כזה ממש עשינו בו דברים. רגע, אין 35 במאי. כן, זה כאילו... קח לי שנייה. כן, זה הרביעי ביוני. מה חגיגי ב-35 במאי? זה הרביעי ביוני, זה כזה... אבל זה מושג, כאילו זה... תסתכל. אוקיי, זה יום שעשויים על הדבר. זה כאילו יום... חג לא מוכרז כזה, לא רשמי, שחושבים בו על דמיון ופנטזיה, וכאילו השתתות. קסים. זה כזה, בהשראת הספר, 35 במאי. שכל מה שקורה בו פנטזיה. לא מכירה. פנטזיה מוזר. חבל, מה בהשכלה שלך. ממש. אתה נראה כמו אדם זונה מכורה להרואין. ביקשת משהו שקל להסיר אותו. אוקיי. אז במקום מסקרה, שקצת קשה להסיר אותה במים, חבל על הריסים היפהפיים שלך. כן, מלטפת את הריסים. בקרלה. במקום מסקרה, חשבתי שאני אשים לך את הליינר הזה, שהוא על בסיס מים, והוא פשוט נשטף במים. אז יהיה לי סיב רוטים? כן. אתה תראה כמו פרפר מלכותי. מה אתה אומר? כן, בטח. בסדר. יש. טוב, אז בוא נראה אם זה יעבוד עם זה, ואם לא, אז נשתמש בברוש. ואז תתאים לשיער שלי. עכשיו אנחנו מדברים. אוקיי, עכשיו אני עושה את הפרף התחתון, אז תסתכל על משהו. יואו, זה מושלם, אני רוצה גם. אוי, עשיתי קצת על האור. טוב, אני נקה. אוי, זה דווקא מוסיף. לא מנקה. אל תנקי. לעזאזל עם חוקי ה... ז'אנר. יו, זה מושלם. אהבתי. הנסים שלי מרגישים מוזר. לא הייתי ער לתחושת הנסים שלי עכשיו. יש להם דבר. תחזיק. אני ממש צריך להילחם בייצג שלי לעשות לי כזה ככה. תילחם בו. כל הזמן, אוף. כל עוד זה רטוב לפחות. כן, אוקיי, בסדר. מושלם. וואי, כאילו שדה הראייה שלי הוא מאוד עכשיו. יש לו כזה... פרים יותר. כן, זה כמו... איך קוראים ל... לדבר שעושים על הפריים? ויניאט? ויניאט. זה ויניאט ורוד על החיים שלי עכשיו. תקשיב, אתה מרהיב. שעושים לך גם על הגבות ורוד? לא, זה too much. זה too much. בוא נשאיר את הפוקוס בעיניים. כדאי. טוב. להרחיק את העיניים של הגברים והשדיים העצומים שלי. חבר'ה, העיניים שלי פה, ככה. אז
נעבור לשפתיים. אני תוחמת אותם עם עיפרון שפתיים עמיד במים, ואז כשאתה תאכל ותשתה, זה לא ירד. זה נחמד, אנחנו צריכים לעשות את זה יותר. אני לא יודעת מתי זה הפסיק לצלם שוב, אנחנו כל כך מרוכזים. כן. אינסינק. קיצור, שמתי לו אודם, אני לא יודעת באיזה שלב זה קבע. ריסים, אודם, לא יודעת. תכף נעשה קלוז-אפ ותראו. כאילו, את זה אני אוהב. אני חושב שהשפתיים זה כאילו, זה כאילו מין מקום אמצע מוזר בין שמרני מדי למקצץ מדי. כאילו, אם זה כזה כבר, הייתי רוצה שזה יהיה ממש בולט, אז הייתי הולך על כזה, לא יודע, איזה צהוב או משהו כזה. מרגישה אותי. ואם כאילו זה מרגיש לי את זה משהו כזה, לא יודע, רגיל כזה. כן, אבל זה לא גורע מהעיניים, אתה מבין? זה כאילו מתאים, אבל זה לא נלחם. כן, יכול להיות. יכול להיות, לא אכפת לי, לא אכפת לי. יכול להיות, יכול להיות. לא אכפת לי איך זה נראה, לא אכפת לי. תסתכל, תעצום עיניים, תעשה פרצוף יפה. לא, אל תתקרב ותתרחק. אה, לא, נשאר פה. נשאר פה. נכון. נשאר פה? כן. אוקיי. מקסים. ככה? כן. נהנית? יחסית. ממה הכי נהנית? האמת שאני הכי אוהב את הוויניית הוורוד. אתה עדיין רואה אותו? כן, כן, אני עדיין רואה אותו. הוא פשוט, הוא בשדה הראייה שלי. כן, כי יש לך ריסים כל כך מרהיבים שהם כזה עושים למטה ואז למעלה, וכאילו אתה רואה אותם והם עדיין בולטים. לא משנה, אני אפסיק לחפור על ריסים שלך. תמשיך. קיצר, זה היה בסדר גמור. ואני סבל עם זה. אני לא יפת מאוד. תודה. חשבתי על זה לבד. אז קטן, אה. אתה לא אוהב. פחות, לא אהבתי את זה כל כך. אפשר להחליף. אפשר להחליף. אפשר להוריד גם. להוריד. מה שבא לך, אחר כך. טוב, אז תודה רבה שהתארחת בערוץ שלי. הצלחתי להתארח. בחדר שלנו. בבית. הנה הבגדים המשעממים שלך, הנה הבגדים היפים שלי. אם נשארתם עד עכשיו, תודה שצפיתם. תעשו לייק. כדי לא לפגוע ברגשות הרכים של אורי. ונתראה בסרטון הבא. ביי. ככה?